שלום, שמי ינון, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד חשובה, ואני אומר את זה בתור ישראלי, ימני וציוני. האם אנחנו חיים בשלום עם העובדה שהחופש שלנו בא על חשבון החופש של עם אחר, של אנשים אחרים? השאלה שלי היא כזו, האם אתה מאמין שכדי שההתנחלויות יהיו לגיטימיות ויוכלו להמשיך לבנות בהתנחלויות ולחיות בשלום פה, להכיר גם בזכות השיבה של הפלסטינים באותו מספר שהם מתנחלים? לא, אני לא מוכן להכיר בהם. לא להכיר לא בפלסטינים ולא בערבים ולא באפרו, רק ביהודים, תן לי להכיר. אוקיי, מה הפתרון שאתה רואה לכל המצב? מה לעשות? להוציא אותם מפה, להוציא גם את הסודנים, להוציא את הערבים, את כולם להוציא, את כל מי שלא צריך להיות פה, להוציא אותם. אם העם השני מכיר בזכויות שלנו, ואם אנחנו נכיר בזכויות שלו, ושנוכל לגור בכל מקום, בחופש תנועה, לפעמים איפה שנרצה, אז מה הרציונל בלגרש אנשים כדי שזה יקרה? למה? כיוון שאתה מפחד על הילדים שלך. אני מפחד אישית על הילדים שלי. בא רוצה להגן על המשפחה שלך, רוצה להגן על הסביבה שלך, ופתאום מישהו בא, מגיע לך ומגיע לך מסתכלים, ואז אתה צריך לעצור בגלל זה, אתה צריך לעצור. מה שאתה בעצם אומר לי עכשיו, אני מפחד. חשוב לי החיים של הילדים שלי, נכון, ואני מפחד. החיים של המשפחה שלי, כיוון שאנחנו, מהזרע שלנו, אנחנו מקימים אותם, אנחנו מרימים אותם, כיוון שמישהו, בן אדם שלא צריך להיות פה בארץ שלך, אז הוא בא, מגיע אליך ומוציע לך סכין. אתה מסכים איתי עוד משהו, ישראל, שגם בצד השני יש אנשים שגם להם יש ילדים וגם הם רוצים לחיות בשקט. נכון. רוב האנשים. אתה מסכים איתי בזה? נכון. אתה מסכים איתי שהקיצונים זה אלה שתמיד דופקים את כולם? נכון, מסכים איתך. מייצרים גם תמונה של, אתה יודע? מסכים איתך במיליון אחוז. אז למה שאם נגיד שנייה אחי, למה עם שני הצדדים, אלה שרוצים חיים נורמליים, כמוך, כמוני, רוב האנשים, 80%, אם הם יחליטו שרוצים לחיות ביחד, לא לגרש אף אחד, לא אלימות ולא שום דבר כזה, יש בזה משהו רע? אין פה משהו רע. מה שעכשיו ישראל אומר זה בעצם אנחנו חיים בפחד, ויש בזה גם היגיון, כי אנחנו לא ממש חיים בחופש פה ובביטחון אמיתי, זה ביטחון מזויף. נכון. האם אנחנו חיים בשלום עם העובדה שהחופש שלנו בא על חשבון החופש של עם אחר, של אנשים אחרים? תחשבו על זה, זה חשוב מאוד, ואנא הפיצו את הוידאו הזה עם כמה שיותר חברים שיש לכם.